תגידי חמודה, למה שלא תספרי למתוקה שלנו איך הייתה לך הילדות בארץ? לא כל הזמן יושבת, מה זה 4? היא לא יוצאת החוצה? לא יוצאת החוצה, זה 4. בואי אני אקח אותך עכשיו למסע לעבר הילדות שלי בישראל. זאת אומרת מסע like field trip? לא, מסע like imagination trip. אז גם הקהל שבאולם הצטרף אלינו למסע, וכולנו ביחד עברנו חוויה מרגשת ומלאה בהפתעות. התחלנו את הבוקר בישראל, והיה כל כך קשה לקום. המשכנו אל הסנדוויצ'ים של הבוקר, עם שוקולד השחר. הרבה שוקולד השחר. בשבת בבוקר התארגנו ליציאה לים. והמשנו על אבא את כל הבית. אני הולך! ילדים לצאת מהמים! ביום חמישי בערב שוב ניצחנו עם מכבי תל אביב. וביחד חגגנו יום הולדת נחמדת כמו שחגגו פעם. לכמה רגעים הצצנו בתוכניות הילדים. וכשהשעון הראה 4, ירדנו למטה לשחק במשחקי הילדות האהובים. הקהל לא נשאר אדיש. צחוק, שמחה, זיכרון ונגיעות בלב. גם כמה דמעות שזלגו מהתרגשות. כי מי לא מתגעגע לילדות הישראלית שהייתה לנו פעם? אני בת כן זוהר והקהילה לה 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 לה. אנחנו כאן איתכם היום לשיר שירים לרקום חלום.